אז שלום לכולם, ברוכים הבאים. נמצאת איתנו חברת שרייבר בטקס הענקת המפתח על הרכישה של מסעיות ללימוד נהיגה. זה באמת תודה רבה, שיתוף פעולה של 20 שנה לעוד 20 שנה. תודה רבה למר נטע ולכל צוות חברת מן והיבואן וכל נותני השירותים. כמו שאמרת, אנחנו 20 שנה ביחד, נשמח להמשיך לעוד 20 שנה. הרכב שמשרת את המטרה מספר אחד, הייתי אומר, כמי שעוסק בתחום הזה, אין לו מתחרים. מודה גם לרביב, מנכ"ל החברה, במקרה גם הבן הגדול. יישר כוח לכם, תודה רבה.